זוהר הקדוש, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בפרשת וילך, עמודים י' עד י"ב, שיעור מספר 4 בפרשה זו. למדנו בשיעור הקודם שדוד המלך זכה לומר שירה ממטה למעלה בסוף ימיו, משום שהוא היה במלוכה, שהשם הציל אותו מכף כל אויביו. אמר רבי שמעון ששירה החשובה מכל, שירה היא סוג של תשבחה, שבן אדם משבח. השירה החשובה מהכל, שואל מהי, ואמר, הוא השבח שמשבח ומייחד את אדונו ממטה למעלה וממעלה למטה, ואחר כך מכוון בלב לקשר הכל בקשר אחד. אז הזוהר הקדוש רוצה ללמד אותנו כיצד מכוונים את הלב. איך אפשר לכוון את הלב? שיהיה מכוון כך שהוא יהיה שלם. והלב השלם של האדם הוא לב פתוח. לב פתוח לקבל את ההטבה האלוקית. כמה פעמים אנו רואים שגם אם נותנים לאדם, הוא לא פתוח לקבל, הוא לא יודע לקבל אהבה, הוא חושש, הוא לא יודע להעניק אהבה, הוא חושש. יש לאדם פחדים, הוא לא מבין למה. מפחד מעצמו, מפחד מכלום. ומדוע האדם נמצא במקום הזה? התשובה, כי הוא אינו משבח כראוי את השם. כאשר הוא לא משבח כראוי, כמו שאמר פה רבי שמעון בר יוחאי, ממעלה למטה וממטה למעלה, ממטה למעלה וממעלה למטה, ואחר כך מייחד את שניהם, אז הוא משבח לא נכון. שואל מאיפה זה? מרבי משה. למדנו איך משה שיבח את השם יתברך. מה הוא אמר? כי שם השם יקרא, אבו גודל אלוקנו, צדיק וישר הוא. מה הכוונה? מה פה השבח? אז הוא אומר, כי שם השם יקרא. מה זה יקרא? זו המלכות. אז שם השם יקרא, זה מצד המלכות, כמו שכתוב, ויקרא אל משה, שזו השכינה. אחר כך אומר, אחרי שקורא למלכות, הבו גודל אלוקנו, זה מלך העליון שהוא זעיר אנפין. אחר כך ירד במדרגותיו, זאת אומרת, קודם כל ממטה למעלה. אחר כך ירד במדרגותיו, ממעלה למטה, שכתוב צדיק וישר. צדיק זה היסוד, ישר זה המלכות. אז בא מהזעיר אנפין למלכות. ואחר כך, קשר את שניהם במילה הוא, שהוא זה מקום הנסתר. דהיינו מקום האינסוף, שקשר את הכל למקום הכתר. ובזה הוא מקשר את הכל. לכן אומר הזוהר הקדוש שצריך האדם לסדר שבח אדונו באותו הדרך מתחילה ממטה למעלה. כשאדם רוצה לשבח מישהו, הוא לפעמים חושש. מדוע? כי אם הוא משבח מישהו, הוא עלול להיות נתון לו. השבח של האדם לבורא יתברך צריך להיות כך, שהוא אומר שכשהקדוש ברוך הוא נותן לי משהו, ולא משנה מה, נתן לי לשתות מים, נתן לי לטייל ברחוב, נתן לי שיהיה לי ילדים, צריכים להאמין, גם אם הדבר הוא קטן, שהוא מגיע מהעומק הגבוה ביותר. דהיינו בא ממקור הבינה, מעמקות הנחל, מעמקות הבאר. אם אתה מתייחס למה שנתנו לך בצורה סתמית, מה הוא כבר נתן לי? בעצם יכולתי גם להשיג לבד. זה לא דבר כזה גדול בעיניי, זה מראה שלא אכפת לך מי נותן למתנה. כי אם נותן המתנה הוא גדול בעיניך,
אפילו דבר קטן שהוא נותן, זה דבר עצום בעיניך. זה נקרא שאתה מכבד את השם יתברך, מכבד את אדונך, אבל אחר כך, אחרי שהוא נתן לך, זה לא מספיק. שלא תגיד, כי אז אתה הופך להיות סוג של טפיל, שאתה רק רוצה שהוא ייתן לך, כי הוא גדול בעיניך, וכל דבר קטן זה גדול בעיניך, אז אתה כל הזמן רוצה ממנו. אבל השבח של אדונך שאחרי שנתן לך, ועלית עד המדרגה הגבוהה הזאת שהערכת את הבורא באופן כל כך עצום וגדול, שזה ירד גם ממעלה למטה, שירד גם לכל הפרטים האחרים. צריכים להמשיך ממעלה למטה, לכל מדרגה ומדרגה. תראה לי, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם אתה משבח אותי, איך זה מתפרד בחייך? לאיזה מקומות זה בא? ותשמע, אמרת לי דבר עצום. בא האדם אומר לרבו, נו, מאוד יפה. ומה עכשיו? איך זה נוגע אליך? איפה זה מתפרד בחייך? ואחר כך תקשור את כל זה בקשר אחד, קשר האמונה. לקשר הכל באינסוף, בבורא יתברך. ניתן לי מלמעלה, עליתי למעלה לקבל הערה גדולה. הורדתי את זה לפרטים. ועכשיו אני מקשר את הכל כאחד, דיין הוא רואה את הכלל דרך פרטיו. רואה את הדבר השלם. לא רק הפרטים או רק הכלל, רואה את הדבר בצורה שלמה. על זה כתוב, כי מכבדה יכבד. אכבד אותם בעולם הזה, ואכבד אותם בעולם הזה. מי שמכבד אותי בעולם הזה בצורת הפעולה שלו, אז אני אכבד אותו בעולם הבא. דיין שהוא מייחד נכון. ובוזי יקלו. מה זה מכבד אותי בעולם הזה במקום שיש פרטים? למרות שיש פרטים ואני נתון לזמן ומקום, ועכשיו הרגע אני נהנה ממשהו, אני לא תולה את זה ברגע הזה, אני תולה את זה במקום עליון. ומשם אני מוריד את זה לעוד פרטים אחרים, לא רק לנקודה הפרטית הזאת שלי עכשיו. שימו לזה, דבר גדול. כי איך צריך להתייחס לחוויה? כיצד צריך להתייחס לחוויה בחיים? כשיש לי חוויה, השבח שעליו כתוב, כי מכבדי יכבד ובוזי יקלו, השבח הוא שנכבד נכון את השם יתברך. אז עכשיו נהניתי. בן אדם סיפר לי משהו, היה דבר גדול בעיניי, ראיתי איזושהי חוויה, הלכתי לטיול, לא משנה איזו חוויה. הייתה לי חוויה, אני צריך לקחת את החוויה הזאת, להעלות אותה למקום עליון. למקום שהוא עמקות הבאר, כך אומר הזוהר, בעוד למדה לדווה אלך. עמקות הבאר זה המקום העליון שאני מאמין שהחוויה הזאת היא לא מקומית, היא לא של כאן ועכשיו. היא באה ממקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר כללי, אני צריך להבין מהו. אפילו בדרכי המחשבה, כשאני רואה דבר מסוים, רואה איזשהו רעיון, הדרך היא לקשר אותו לדבר עליון יותר כללי, יותר רוחני, יותר מופשט. ולאחר מכן, להביא אותו לפרטים. לראות עוד איזה פרטים חוץ מהחוויה או ההבנה המקומית שלי, לאיזה פרטים אני עוד מביא אותו. ואחר כך לקשור את שניהם יחד. וזה נקרא מכבדה יכבד. על זה הוא אומר לנו, כי מכבדי בעולם הזה, דיינו, במקום שנהנית בזמן ומקום, וכיבדת את הדבר המופשט, את הדבר הרוחני, וממנו הבאת את זה לדברים נוספים וקשרת את שניהם יחד, זה נקרא מכבדי יכבד. קיבלת את זה בעולם הזה, אכבד אותך בעולם הבא, דיינו בפנימיותך. המשך הפסוק, ובוזי יקלו. שואל הזוהר באות למדי, בויילך, מה זה בוזי? מי שאינו יודע לייחד את השם הקדוש ולקשר קשר האמונה. הוא מבין, העיקר שאני נהנה מזה כאן ועכשיו. שהוא אומר, אני חי את הרגע. מי שרוצה לחיות רק את הרגע, רק את הנקודה הפרטית של החוויה העכשווית, או רק את ההבנה המקומית, על זה כתוב, ובוזי יקלו. וכל השערים סגורים בפניו.
הלב שלו הופך להיות לב סגור, כי הוא יכול ליהנות רק כאן ועכשיו, והלב שלו לא פתוח כדי לראות עולם הרבה יותר גדול, הרבה יותר רחב, עולם פנימי, ראוי לכבד נכון. כדי להבין זה יותר, אומר לנו במאמר הבא על עניין של עניית אמן. אומר, מי שאינו יודע לכבד את אדונו ולא נתכוון באמן. מה זה אמן? למדנו, גדול העונה אמן יותר מן המברך. למה? כי אמן זה הסכמה פנימית. הסכמה פנימית שיש בורא בעולם שנתן לי את התענוג הזה. כי התענוג, למדנו, זה צד הנשמה במעשה. אני עושה מעשה ואני מקבל תענוג, לא משנה ממה. זו הנשמה. רק לפעמים הנשמה נתונה בתוך קליפה, אבל זאת הנשמה. אם אני יודע לקשר אותה, את אותו נשמה לבורא עולם, אני מסכים בתוכי פנימה שזה ניתן לי מהבורא. נהניתי מתפוח שאכלתי, נהניתי מזה שראיתי את הים הגדול, שראיתי דבר נפלא. אני מברך את השם. אני אומר, התענוג הזה הפרטי שלי, יש לו דבר עליון, ואז מישהו עומד לידי ועונה אמן. אומר, אני מסכים. אני לא נהניתי, אבל אני רוצה לייצר בנפש שלי הסכמה. הסכמה פנימית זה אני בוחר בזה. זה נקרא בחירה. והיות והבחירה היא זו שמייצגת את צד האדם שבי, אז לכן כשאני עונה אמן, אז אני אומר, אני בוחר בזה שיש בורא בעולם והכל בא ממנו. והתענוג הפרטי שלי, הקטן הזה פה, בא ממנו, דרך הפרטים שהתלוו לזה. כך אומר רשב"י, שהעונה אמן זה בא מהממבוע שהוא בינה אל המלך שהוא זירנפין, וממלך אל המלכה. באותיות רקקות של רבי אלעזר, ואומר את זה גם רבי שמעון לאחר מכן, שהמילה אמן היא א', מ' ונ', א' זה בינה, מ' זה זירנפין, ונ' היא המלכות. במילה אמן, יש שכר גדול מאוד. מהו השכר? שאתה יותר קרוב להשם. זה השכר. מה התוצאה של זה שאתה יותר קרוב להשם? שימו לב, יש שכר ויש תוצאת השכר. השכר הוא שאתה קרוב להשם. שבאמת קיבלת על עצמך את המלך. אומר מי שעונה אמן, שכרם של ישראל שגרמו לזה וכיוונו את לבם כמו שצריך, פתחי הברכות פתוחים למעלה. שערי הלב, שער זה מה שאדם משער בליבו, אומר הרבש. שערי הלב נפתחים. אתה יכול לשער בליבך את האמת. יש אנשים, אומרים להם, יש מציאות בלי זמן ומקום. יש מציאות שאתה יכול לאהוב את כולם. יש מציאות שאתה יכול לאהוב את השונא שלך, את יצר הרע. אם אתה מביא אותו לבית המדרש. אבל אתה לא יכול לשער בלבך. הפוך. העולם הפך להיות עולם פחדן. כי הוא לא יכול לשער בליבו שטוב. הוא משער בליבו רק משהו קפוץ, כולם נגדו. הורגים אותו עוד מעט. מה קרה? לא קורה כלום, הכל בסדר. הבורא אוהב אותך. ממה אתה פוחד? מה יקרה ככה ויקרה ככה ויקרה ככה ועוד מעט תבוא המלחמה והנה הגאולה והנה... מה הרעש הגדול הזה? על מה המהומה הגדולה? תגיד אמן, תסכים בלב, יפתחו לך כל שערי לבך. אדם צריך, כשהוא שומע ברכה, ברכה זה כשיש איזשהו שפע בעולם שיורד. זה ברכה. כשאתה שומר את הברכה, אתה מחכה לראות את השפע בעולם, ואתה מייצר בנפש איזושהי הסכמה שלמה, יש בורא בעולם, איזה עולם יפה. להפסיק להסתכל בצורה כל כך שלילית, שתהיה לך הסכמה פנימית על היופי שיש מסביבך, ולא כל הזמן על הדברים הרעים.
לא להסתכל בצורה, הכל רע, הכל לא טוב, הכל נגדי, הכל מה יעשו לי, מה לא יעשו לי. יורד גשם, יש מלחמה? לא. יורד גשם, יש שפע, ברכה. אבל יש רעמים חזקים, כמו ילדים קטנים, פוחדים מהרעמים. להפך, זה מוזיקה. אבל לא מוזיקה כי אני נהנה מזה, מוזיקה כי הבורא נתן. עונשו של מי שלא אומר אמן כראוי, שהוא לא פתח ברכות למעלה, אז לא פותחים לו ברכות למטה. גם למעלה לא, גם בנקודה הפנימית שלו. וכשהוא יוצא מהעולם הזה, דהיינו מהנקודה הפרטית של המעשה, מכריזים לפניו ואומרים, סיגרו הפתחים לפני פלוני, ולא ייכנס, ולא תקבלו אותו. אוי לו, אוי לנשמתו. להסכים לטוב בחיים. עד כאן היום, תודה רבה.